אה, אני לא טוען את הנשק שלי. מה? לא מנסים. מה? זה כבר, אתה יודע, זה... אני לא פוגע, אני לא פוגע. אתה לא פוגע? לא פוגע, מה אני אעשה? מה, לא יכולתי להרוג אותך שלוש פעמים עכשיו? איפה אתה הרוג אותי שלוש פעמים? תגיד לי, איפה? זהו, נגמרו הימים האלה. וואי וואי, זה הקרוב, אבל... היית אפס HP עכשיו. לא, לא הייתי אפס. חכה, אני פשוט לא לקחתי את זה נכון. בוא. בוא נראה מה אתה יודע. מי בנה לך על הראש? אוי! וואו, אני אתעצבן על השלט הזה קושי לרע בקר. איפה אתה בו? אל תעבוד קשה כל כך. חוצב לי את הקיר, זה לא מתבייש. איפה מלמעלה אתה רוצה? לא, לא אוהב את הקופסה הזאת שם, בואי לקופסה שלי. בוא, בוא, בוא. מה, אתה מתחתי? לא בונה לי! יואו! טוב, תחליף שלט אחי, מה אני אגיד לך? לא, לא, זה רגע, ואני מעלה